מתחרטת, מתחרטת, מתחרטת שהחלטתי. החלטתי שהחלטתי, החלטתי, מתחרטת שלא החלטתי, החלטתי להחליט ואז... שלא להחליט, לא להתחרט, ואז התחרטתי והחלטתי בלי בושה, בלי חרטה, בלי החלטה, איך? איך יכולתי? איך? איך יכולתי? להתחרט ולא להחליט ככה, ואז לעשות, לבצע, לבצע, להתחרט עוד לפני שהחלטתי, מרוב בושה שהגעתי להחלטה, מרוב שכחה, אני מתחרטת, מתחרטת, מתחרטת. עשיתי את ההחלטה שלא לעשות, וביצעתי מרוב חרטה, מרוב החלטה, מרוב שכחה. לא התכוונתי להחליט ככה ולהתחרט על חוסר החלטיות שלי, על החלטה שלי שמובילה אותי לבושה, בושה, שחרטה, החלטה, שכחה, שכחה, בושה להתחרט ככה על מה שהחלטתי, ובכל זאת לעשות את ההחלטה ולבצע בלי יכולת להחליט, להתחרט ולא לבצע, לא להתחרט, לא להחליט, לא לבצע. לשם החרטה, לשם הבושה, ששכחתי להחליט בזמן והתחרטתי ששכחתי לך... ואז התחרטתי, התחרטתי וחזרתי עם ההחלטה להתחרט, ואז לא החלטתי, ובכל זאת ביצעתי את מה שהחלטתי שלא להחליט לגביו. וכל חוסר החלטיות הזו מביאה אותי לחרטה, עד שהבאתי את עצמי למצב שבו החלטתי להתחרט, וחרטתי, חזרתי בי מחוסר החלטיות, ולא עשיתי, לא עשיתי, לא עשיתי כלום, כלום. פשוט נעמדתי, בוהה באוויר, לא מחליטה דבר.